אין שום שכל להזמיר מה שהיה. איך נכנסים? שום אין. הולכים חופשי, הגיעו עוד עד נתיבות, אופקים. שדעות. כיום עושים מה שרוצים, לחום, קבוץ, קבוץ. אין שום שכל להסביר מה שהיה פה. לכן אנחנו חיים באמונה. שאנחנו בעידן של הקדוש ברוך הוא. ויהיה לנו רק טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. אבל אנחנו רוצים את הגאולה השלמה.